קפה ראשון עם ניר ברנד, בכל יום ראשון, 10:30 בבוקר. בוקר טוב, גבירותיי ורבותיי, גמלאי הסתדרות המורים, איך אתם? בסדר? יום ראשון בבוקר, 10:30, בול, בול. תשמעו, תמיד התוכניות טובות, לפעמים הן נפלאות, אבל היום באמת הגזמנו. באמת הגזמנו, כי איתנו אורח, אני כבר מדמיין אותנו בעוד 45-50 דקות, נוזלים מרוב עושר. בסדר? קפה שתיתם? חיוך נתתם הבוקר? נשימה טובה, לשחרר קצת את העורף, קצת את הכתפיים. טוב, קפה ראשון יוצא לדרך. הנה מה שכתבו, לא אני, מה שכתבו כבר בהתחלה בגיל 23 על האורח שלנו הבוקר. גבירותיי ורבותיי, תכף תראו מי זה. מחיות כפיים סוערות. כתוב על הספר. גבירותיי ורבותיי, אפי נצר. מחיות כפיים סוערות מקבלות את פניו בהיכל התרבות, בבית רוטשילד, בצוותם, במועדוני סטודנטים, מחנות צבא, ובכל מקום אחר בו מתכנסים שוחרי שירה בציבור, כי אפי נצר הפך למושג, מלחין, מחבר ומפיץ שירה בציבור. במעמדו הוא יחיד בארץ, אך לא כאותם טרובדורים צרפתיים בפרובנס של ימי הביניים שחזרו על פתחי ארמונות ושרו אב, וזה ממשיך, זו רק ההתחלה, זה כתבו עליו בגיל 23. 23, בוקר טוב, אפי נצר. בוקר טוב, ניר. תודה רבה שאתה איתנו. אני שמח להיות אתכם. איך הייתה נסיעה ברכבת? היו פעם בנסיעות יותר טובות. אין קרונות שמורים, תראה, הכל צפוף. עכשיו כל אחד יושב שם ושם את התרמיל על ידו, הוא מתחזה לישן. ברצינות? זאת אומרת, כן, אתה רוצה לשבת, אין לך איפה כל כך, עד שמישהו מתעורר, אדוני, אתה רוצה לשבת, בוא תשב על ידי. הוריד את התרמיל שלו. ומדברים הרבה על נסיעות בתחבורה ציבורית, נכון, לעודד תחבורה ציבורית. אני מוכן לנסוע בתחבורה ציבורית בתנאי אחד, שלא ידברו בטלפון. אתה לא היית יכול לנסוע ברכבת? לא, לא, לא. ישבו על ידי אנשים, אני פשוט נטרפתי. אני לא יכול, מישהו יושב פה ותוכן ותוכן, הוא לא מודע, הוא בן אדם טוב, אני לא יכול. יש לה איש אחר מודע ודיברה בכל הקרון שאמר אותה, איש לא העז להער, להעיר לה. מפחד שהיא תהיה אלימה או משהו. אולי מרביצה מכות, אי אפשר לדעת. נכון? תראה, לדעתי עוריך הטובים בחיפה, לא שערו איזה ילד הם ילדו. הילד שהוא תכף היה כבר בן 87, ב-27 ביוני, לא שערו איזו הצלחה תצא מהילד, אפרים, מה היה שמשפחתם במקור? שטמר. שטמר, ונצר הגיע אחר כך. נצר זה כאילו תרגום באמת מהמילה שטמר. רצינות? בגרמנית שטמטפון, כאילו. כן. זה נצר ל, כאילו. אז זה נכון. לא ידעו שיצא אפי נצר. הם לא ידעו, הם נחשו. כשהם ניתנו לו אקורדיון ביד בגיל 16? נכון, זה לא, 15. 15? תדייק, תדייק. והילד הזה, ילד נחמד, יועדו אותו בכלל לאיזשהו מסלול מקצועי, והילד פתאום כותב שירים. נכון, האמת היא שגם אני חשבתי כן. שאני אהיה מהנדס מכונות, רציתי להיות... מקצוע מכובד. התעניינתי, קראתי ספרים באנגלית על מכונאות, וידעתי לפרק קרבורטורים ולעשות דברים שאחרים לא ידעו לעשות אותם בשטח הזה. בד בבד, הצטיינתי בשטח המוזיקה, תשמע, מגיל אפס. ויש אגדה שאומרת שנולדתי עם האקורדיון, אבל זה לא נכון. האקורדיון יצא קודם. לא יודע מה. תשמע, לעשות איתך תוכנית זה מאוד קל. פשוט צריך לדפדף. ההחלטה הקשה היא מה לא. נכון. כי יש כל כך הרבה שירים. אבל אני רוצה שנתחיל בשיר הראשון לדעתי שהיה שלגר שלך. נכון. נכון? שובך יונים. עוד אמרו שלגר. אמרו שלגר. להיט, דרך אגב, המילה להיט זה המצאה של רבקה מיכאלי. וואלה. צריך לדעת את זה. זה מגיע לה. להיט כי זה לוהט וזו מילה נהדרת. שלגר, שלגר זה מגרמנית, שלגר זה סתירה, מכה. נכון. כן. שלוגר, אמרו שלוגר, מרביצן. כן, כן, כן. ומה הסיפור של שובך יונים? איך פתאום זה הגיע אליך? אני כתבתי המון שירים. איך הגיע אליי השיר? לא, לא, כן. איך ההזדמנות לתת אותו? אני כבר כתבתי כמה שירים לפני זה. ריקודי עם בעיקר, כי אני הייתי אקורדוניסט וניגנתי לריקודי עם. וכתבתי ריקודי עם, ושיר אחד משלי התפרסם, הורה נעורים, היה גם מפורסם בתור הורה. אבל בתור, בשיר שהשמיעו אותו בתוכניות כבקשתך, הרי לא הייתה טלוויזיה אז, שום דבר לא היה. הימים הנהדרים של הרדיו, הייתה תוכנית כבקשתך בשבת בצהריים, ושמה מזה נהיה מה שקוראים להיום להיטים. ובאתי לכל ישראל. ומשה וילנסקי, איש ענק, ואני יכול להגיד, אתה יודע, אני רצה תבין מה זה, כאילו, שיצקתי מים על ידיו. הוא היה מוזיקאי ענק,
לדבר איתו את החוויה, באמת, איש מקסים גם היה. והוא, באתי אליו והשמעתי לו את השיר, והוא אמר, בורן, אתה יודע מה, זה שיר נפלא, אני רוצה לעשות את העיבוד, אתה מסכים? אתה מבין מה זה היה בשבילי, וואו. שמשה וילנסקי מציע לעשות עיבוד לשיר שלי, נפלו לי השמיים. כולל בפזמון, מתקתה, מתקתה. הוא עשה בחברה הסינית כזאת. כן. שנשאיר אותו? כן. והצופים שלנו יכולים לראות את המילים על המסך? יש, וואלה. בטח. מה נבקש ילדתי הקטנה, ועל מה כן על מה נחלום? על שור החיונים שם בקצה הגינה, וגג רעפים לא אדום. על שור החיונים שם בקצה הגינה, וגג רעפים לא אדום. איתנו. פם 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 שוק, שוק, שור החיונים לו היה לנו מול חלוננו. והיינו השנינו פחות בודדים, נוהב זה את זו כשתיים יונים, כשתיים יונינו, כשתיים יונינו. שוב לא נאמר היער שותק, אביב על ביתנו פסח, הנה למולנו הומה ושוקק, השובח שלי ושלך. הנה למולנו הומה ושוקק, השובח שלי ושלך. בוא נתנתם פם פם שוב, שוב, שובח יונים, הוא היה לנו מול חלוננו, והיינו השנינו פחות בודדים, נוהב את זו כשתיים יונים, כשתיים יונינו, כשתיים יונינו, כשתיים יונינו. איזה שיר? אתה לא הזהרת אותי שאני הולך לשיר על הבוקר. מה זאת אומרת? תראה, לא נפתח לי הגרון. האיש שהמציא את זה שאחרים שרים, לא יודע לשיר בעצמו. גבירותיי ורבותיי, האדם שיושב פה איתנו בתוכנית, שבא במיוחד מחיפה, המציא את העובדה שלא רק לזמר על הבמה מותר לשיר, אלא לכולם מותר לשיר. פעם קראו לזה שירה בציבור, אני חושב שהם זה שירת רבים. זהו, אני שהאמת היא ששירה בציבור עדיין שולט. לפעמים שיר, מי שרוצה להיות אוי ברחוכם, כן. קורא לזה שירת רבים, שזה כן. המצאה של נעמי שמר. אהה. נעמי שמר המציאה שירת רבים. כן. אבל עדיין קוראים לה, שירה בציבור זה לא רע כל כך. בסדר. נכון. יש בזה, בשירת רבים משהו דומה לבית כנסת. נכון. עובדה ששרים, אבל עדיין בבית כנסת, שוב, החזן מוביל, ואז זה נורא יפה. זה מה ששירה בציבור בעצם. אני אומר ששירת שירה בציבור או שירת רבים, זה באמת כמו תפילה, תפילה של החילונים. תפילה חילונית. עכשיו, יש הרבה איכויות מבריאות ללשיר, נכון? כשבן אדם שר, הוא משתחרר מכל מיני... גם, לא שהוא שר לבדו, זה כן, משהו אחר. כן. יש את המשהו ביפן, הבן אדם נכנס למועדון, שר לבדו... קריוקי. שר, כן, קריוקי, מה שקוראים אותו. ופה, מה שאנחנו עושים... הכיף שלה בדבר, הגדולה שבדבר, זה הביחד. תראה, יש, אני, העולמות הם של 500 מקומות, משהו כזה, באים 400, 500 אלף אנשים ביחד. יושבים שעתיים, חווים את החוויה ביחד, שרים ביחד. פתאום הבן אדם מרגיש שהוא מוגן, שהוא חזק, שטוב לו, ונהיים חברים גם. יש מצב ששירה בציבור המצאה ישראלית? לא, זה לא יש מצב, זה בטוח. בטוח. אין מקומות שיש דבר כזה. רשמת על זה פטנט? אי אפשר. תראה, האמת היא שיש דבר שאולי הייתי באמת, אולי יכול לרשום על זה פטנט, זה המצאה של השקופיות. כן? כן. כי זה לא היה מקודם בשום מקום, וזה באמת היה הרעיון שלי. היום קוראים לזה סטארט-אפ, אני יודע. נכון. ורושמים פטנטים ומרוויחים מיליארדים, אתה רואה, פשוט תשמע. חד, יכולת להיות חד קרן. כן, ועכשיו אני, תאמין לי, זה רק עלה לי כסף. גבירותיי ורבותיי, צופינו גמלאי הסתדרות המורים ואורחיהם, אני רוצה שתשימו לב, אנחנו לא במוזיאון היום, אנחנו בסיפור חי ובועט על כישרון, על התמדה ועל עשייה. על פעולה אקטיבית, כל הזמן. אפי נצר לא נח עד הרגע הזה, כולל ההגעה שלו פה הבוקר אלינו, וקונצרטים, תזמורת סימפונית חיפה, באביב הקרוב, ובצוותא, ואי אפשר לפספס את האדון הזה בין ה-87, שקופץ ורוקד על הבמות, ושמח שהוא נולד. בוא נלך לעוד שלגר. זה היה שלגר הראשון של יגאל בשן, יש מצב? אין לי יותר מה לומר, כן, וואו. מה, הוא אז כוכב פיקוד הצפון? הוא היה ילד, עוד לפני פיקוד הצפון, הוא היה בן 17. כן.
הייתה לי במועדון צוותא תוכנית מועדון זמר, שמונה שנים, זה היה במפו 10, במרתף, כל יום שלישי. זה, אתה יודע, תחשוב על זה, כל יום שלישי, שמונה שנים, וכל האומנים הופיעו שם, באו, הם היו כולם צעירים, בלהקות צבאיות, כל מי שהיום זמר גדול, וכולם באו ושרו שיר או שניים בהתנדבות ככה. שלחשיפה. בגלל שיראו אותם. יגאל בשן אותו הדבר. והשמעתי את השיר, ככה אחרי ההופעה ישבנו במועדון כזה, והשמעתי את השיר, יגאל בשן אמר, איפי, זה שיר נהדר, תן לי אותו. באמת? ואני הססתי, הוא היה בתחילת דרכו ככה, והוא היה חמוד. הוא היה עוד בשארי אז? יגאל בשארי? לא, הוא כבר היה, הוא היה בשארי, כן, כן, כן. ואז הוא ביקש את השיר, ואני אמרתי, יגאל, חכה עוד, אתה לא צריך, אני רציתי לתת את זה ליורם גאון. חשבתי על יורם גאון, והוא אומר לי, תן לי את השיר, אני מאוד רוצה, הוא התבטא בצורה הרבה יותר, באותה, הוא רוצה מאוד את השיר. אמרתי, אתה יודע מה, יפי, אתה תכתוב עוד המון שירים, תן לו את השיר. ותראה, הוא עשה מזה להיט ענק. לדעתי זה השיר הראשון, נכון, להיט הראשון שלו. כן, ועשה מזה להיט, אז היה לו כל אחר, הקול שלו אז היה שונה ממה שאנחנו מכירים אותו. לאחרונה לו קול כזה, אין לי יותר מה לומר, כזה, אתה יודע. ככה שר הוא אז. והשיר הזה, שהוא במובן החיובי של המילה סן רמו לחלוטין. נכון, נכון, כן, כן, כן. הוא היה להיט. פרנדי קווסטה, זה שיר ממש בסגנון הזה. נגיד רק יגאל בשן, זכרו האהוב. הוא היה כזה חמוד, הוא היה איש מקסים. נכון, אני זוכר. תראה, הוא גם היה מוכשר מאוד. נכון. אתה יודע, יש שיר, הוא כתב שירים, והיה מטלפן עליי, את השיר שמיים, למשל. הוא פגש אותו במסעדה, הוא אמר, בוא ניפגש, והוא לקח אותי לאוטו, והוא השמיע לי את השיר שמיים, אמר, איפי, תראה, זה שיר, הוא יהיה להיט ענק, נכון? אמרתי לו, הוא היה באמת שיר יפה, באמת היה להיט גדול. אבל מי ידע לה... אתה יודע, סיפור ידוע, יגאל בשן, אפרופו, לקחת לך לאוטו, שהיו עובדים שעות באולפני הקלטה, עם רמקולים ועם מיטב הציוד, ואז את המיקס, הוא אומר, רגע, אני רוצה לשמוע באוטו. אני, גם אתה עושה? אני, אתה לימדת אותו? קולינור, היה כן. אולפן קולינור. כן. והיו שם רמקולים ענקים, נכון, ואתה יושב זוכר. שעות, עושה בלנס כן, כן, כן. ומקליט. מיטב הציוד יקר. בשביל לבחון אם זה טוב, כן. יוצא לאוטו. לאוטו. ושומע. שומע באוטו. אז בואו, אנחנו סן רמו, באיזה שנה השיר הזה? 60 ו... 62, 3, משהו כזה. כן. בהתחלה. אין לי יותר מה לומר, מה שהיה כבר עבר, כאן ניפרד ממחר. זה גבוה, זה נמוך לי. זה גבוה לך? זה דומינור, זה דומינור. אין לי יותר מה לומר. דומינור אתה רוצה? כן. אין לי יותר מה לומר, מה שהיה כבר עבר, כאן ייפרד ממחר, אין לי את נזרים. אין לי יותר מה לומר, מה שהיה כבר עבר, כאן ייפרד ממחר, אין לי יותר מה לומר, מה לומר, מה לומר. גם הבית יפה, דן, אם תעברי, אם תעברי ברחוב שוב לא אראך רחוק, לא אקדמך שוב בצחוק, את כמו אחרים, אין לי יותר מה לומר, רק בעבר, אני פרד ממחר. בוא נעשה מודול יוצא. אין לי יותר מה לומר, שהיה כבר עבר, אין ניפרד ממחר, ונהיה כזרים. זה חבל, זה לא הלך לסן רמו. בראבו, תאמין לי. פצצה של שיר, נכון? אני לדעתי, כן. מה אני אגיד לך את השיר שלי? רן אלירן. כן. עד היום עושה קריירה עם השיר הזה שכתבת לו. לשניים, לא אחד, יותר. מה כתבת לו? כתבת לו אחד שנקרא זר של נרקסים, זה הראשון, ואחר זה אקורדיון ישן, שזה גם שני תותחים. אייקונים, שהוא שר. צף צף צפות, מהמילים של מי? יורם טהרלב. יורם טהרלב. הוא חבר שלי מקדמת דינה. קדמת דינה, אנחנו היינו בצוות הווי. הוא היה בצוות הווי של הנחל, הייתי בצוות הווי של הצבא. ולא היו שני גופים נפרדים, והיינו חברים טובים, נתתי לו את השיר, ונסעתי לחול. אני חוזר אחרי חודש, נסעתי עם להקות
הייתי אחראי על כל המוזיקה בחיפה, עם להקות המחול, ולהקות המחול אז היו גם רוקדות וגם שרות. בטח, והכל חי, לא פלייבקים, לא שום דבר. הכל חי, איזה פלייבקים. חיפה של אבא חושי, נכון? נכון, אז היה אבא חושי. ולהקת קרמונה הייתה הדוגמה. והם גם שרו וגם רקדו. ואם הם הקליטו שיר שלי, לא היה מאושר ממני שלהקת קרמון שרה גם שיר שלי, בעיבוד של גיל אלדמה. בקיצור, נסעתי לחול, לחודש ומשהו, חזרתי. כל הרדיו משדר אותך. אני לא האמנתי למשמע אוזניי. זה, כשיר, זה של נרקיסים. הייתי, הלכתי ברחוב, אנשים שרו את השיר. רי מינור, טוב לך? זה רי דומינור. ו... לה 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 שרים לך שיר על דרך, עצי הצפצפות היו גבוהים, גבוהים, וכל געגועינו לך היו לטרף, ולשוב לך שניצית את הדשאים, וכל געגועינו לך היו לטרף, ולשוב לך שניצית את הדשאים. באפרים אין כס, אדום עולה הסתיו, נושרים עליה עץ, כדין עלי זהב, ורק האבות שוות לך. בואו איתנו, ב... לה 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 יש לי שיר אחד או שניים שמדוגמה לזה, שלא שיר שכל כך קל לשיר אותו. אני כל שיר בודק אם אני יכול לשיר אותו, שהקהל יוכל לשיר אותו, וזה בהשפעת העניין של השירה בציבור. שירים גדולים, הפשטות. שמישהו שומע אותם, הוא יכול להגיד לעצמו, אני יכולתי לכתוב את זה. אני אומר, רק במקרה אתה כתבת את זה. אני חושב שהפשטות יותר קשה מהסיבור. נכון. כי לכתוב, אקורדים, על כל תו אקורד, יש לי דוגמאות נהדרות של שירים ענקים. אתה מדבר על מתי כספי? אתה לקחת לי את המילים מהפה. סשה ארגוב, גם לא חסר לו. גם כל הגדולים האלה. אבל אני חיפשתי להפך, אני מחפש, תראה, תראה את הביטלס, כמה אקורדים יש להם? לא הרבה. שלושה, ארבעה. נכון. טוב, בקיצור, חיפשתי את הפשטות. אנחנו תכף באים ל... אחד התותחים באמת, וזה תותח דאבל מינינג, אבל כך תראות קודם אל מלכות החרמון. באיזשהו שלב, אתה מתחבר מאוד להוויה הצבאית, הוויה הצהלית. אני לא מתחבר זה... מלבד, אני פונים לא אליי. באמת? מבקשים ממני. מלכות החרמון. כן. תראה, להקת פיקוד צפון. נכתב מתי? ב-67, עם סיומה של המלחמה. תראה, האופוריה הגדולה. אוי, אוי, אוי. ניצחנו את כולם, הרגנו את כולם, אנחנו גיבורים וזה... לא חשוב, לא ניכנס לעניין הזה. המלחמה שלא נגמרה. עד היום, אבל פנו אליי אז באמת מהמון, כי תראה, הייתה להקת פיקוד צפון, ופנו אליי ונתנו לי שלושה שירים להלחנה. לאותה תוכנית, שהייתה הסיום הגדול של מלחמת ששת הימים, ניצחנו גיבורים. שיר אחד היה... החרמון שלנו. לא, לפני זה היה, כי זה נגמר. כי זה נגמר, נגמר, כי זה היה קצר. ואני חייתי באותו, זה היה סמבה כזאת נהדרת. אחרי זה היה שיר באותה תוכנית, שנקרא פיתחו את כל החלונות. פיתחו את כל החלונות. נכון, שיר גדול. כל המיל... אני הייתי בטוח... שזה לא יצליח. מה, זה בסדר. חייל אחד עומד עם הידיים בכיסים. מוציא אביב. שר את השיר, מוציא אביב. עם כל כזה קצת לא בדיוק. ומזה מה יצא מזה? הייתי בטוח שפיתחו את כל החלונות. סולם, סולם. בואו נעשה דומינור. כל המילים השמחות פרצו שוב באור הסוערת. טיפסנו עם כל הרוחות אל פסגת החרמון הזוהרת. איזה שיר. עם שחר הלילה נמלט, תובע העמק באור, דמשק באופק נבלט,
גלבוע נושק לתבור, לו היית לידי, לו את כאן, לו את כאן, הייתי נושאך על כפיים, מעל ארפילים, ארפילים וענן, לכתוב כוכבים בשמיים. למי שאין פה עכשיו בערה, היינו גולשים במדרון, היינו שוטפים עם הרוח, שותקים בחדוות דמעון, ונושקים זה לזו לכינוח. אבל אך את לא נמצאת לצידי, ומה לידי? ורק המקלע בידי. נשבעתי, נשבעתי לבני לך ארמון, ארמון במלכות החרמון, לו היית לידי, לו את כאן, לו את כאן, הייתי נושאך על כפיים, מעל ארפילים, ארפילים וענן, לכתוב כוכבים בשמיים. לו היית לידי, לו את כאן, לו את כאן, הייתי נושך על כפיים, מעל ארפילים, ארפילים וענן, לכתוב כוכבים בשמיים. זה אותו מוצי אביב, שהוא אבא של דינדין אביב. כן, נכון? ודאי, שאחר נכון. שאחר כך שרה עם, עם עידן רייכל. כן, והיא שרה גם איתו. היא שרה דרך אגב את השיר. עם מוצי? יש ביצוע שלה יחד עם השיר. למחות החרמון. כן, כן. והוא עליזה אביב, נכון? עליזה, כן. רעייתו, שהיא זמרת. רעייתו. רעייתו של לשעבר, מוצי. לשעבר, כן. אה, לשעבר? כן, מזמן, מזמן, מזמן לשעבר. ואימא של, אימא של דינדין. אימא של דינדין אביב. עכשיו תשמע, תמיד הייתה ההשקה הזו בין הצד הצבאי לצד הרומנטי, אפילו מלכות החרמון, צד אחד המקלע בידי, מצד אני, העניין בין העניין הציבורי הגדול, הצבא המדינה, לבין העניין הפרטי והאינטימי. וגם בשיר הזה, שהמילים שלו, מי כתב את פרחים בקנה המילים? דודו ברק. דודו ברק. תראה, פרחים בקנה. כן, אני רוצה להגיד משהו. זה ממש מסר ביטניקי כמעט, נגד מלחמה. אני רוצה להגיד כן. על מה, תראו. תראו איזה דבר ענקי, המנון של חיל, נכון. חיל התותחנים. מה התפקיד של חיל התותחנים? ללטף את החיל, את האנשים, לא? להגיד, לא, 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 אתה יודע מה, להפציץ נכון. בזה. המנון החיל, על מה הוא מדבר? מה זה פרחים בקנה? שהתותחים יושבתו. הקנה הוא חלוד לגמרי וכולו מלא פרחים. הוא וזה. כן, במקום, במקום, במקום תותה פגזים יש בו פרחים. זה פנטסטי. אני רוצה לראות ביצוע מיוחד של השיר הזה. אוקיי? כן. הביצוע הוא כזה, תשאיר אותו, לא הסולנית המקורית של צוות הווי תותחנים, ששמה היה יהודי. אז קראו לה יהודית שוורץ. יהודית שוורץ. אלא מירי אלוני. וואו. בתוכנית מיוחדת שעשינו יחד, והזמנת אותי וואו, להיות וואו, המעבד שלה. וואו, וואו. וחדי העין יוכלו לראות אותי שם בצד, עדיין בפריזורה קצת אחרת. אבל הביצוע נהדר, מירי אלון, וכמובן, השיר הזה... והעיבוד שלך, אני זוכר את זה. כן, אני חושב שהיה עיבוד טוב, גם התאים לזמנו, כשאביב נרדם, יאור בחיוורון, בשדות האש, ייתם הקרב האחרון, ובוקר נהדר, מן הבקעה להר, אז יעלה בזמר. השמש ידום, זה גם אחרי מלחמת ששת הימים, נכון? בין עזה לרפיח. נכון. ירח ילבין על פסגת החרמון, פרחים בקנה ובנות בצריח. אז לא היה בנות, תראה, בנות בצריח, זה היה משהו יוצא דופן, כן, היום יש. נכון, הם פנקיסטיות ומפקדות, כמו כן. שצריך, וטייסות. אתה מדבר על 67. ישובו לעיר חיילים בהמון, זאת אומרת, נגמרה המלחמה, החיילים יכולים חוזרים, לחזור אופוריה הביתה. ענקית, כן. בואו נראה את ביצוע מקסים של מירי אלוני, פרחים בקנה, קבלו. על הכיפק. וואו, זה באמת מרגש. טוב, שיר... שבמקורו, אתם תשימו לב במשך התוכנית, שחלק מהשירים יבוצעו בביצוע המקורי, כמו שראינו כאן, ראינו גם ההפך, וחלק מהשירים בביצועים חדשים ומיוחדים שהוכנו לערב הזה. ואחד השירים שאני רוצה להשמיע לכם בביצוע חדש, מדליק ומטריף כזה, על ידי זמרת מעולה ביותר, ולמילים של דודו ברק, נזמין את הזמרת מירי אלוני, והיא תשאיר לנו פרחים בקנה. אביב נרדם, יאור בחיוורון, בשדות האש איתה, הקרב האחרון, ובוקר נהדר, מן הבקעה להר,
לבנה תצא אז בשירים ולחייל נרגש תשים סביון בדש והשמיים הכפיים, לא לי על העיבוד, אלא לאפי נצר, עם השיר הנפלא. אני זוכר את זה כילד, שהשיר הזה יצא, לא היה אחד שלא הכיר אותו. גם היום, אתה יודע דרך אגב, כן. הצעירים לא מכירים אותי כל לא. כך. תגיד מלכות החרמון, תגיד בלד על החובש. כן. לא, אבל כשאני אומר להם מלכות החרמון, פרחים בקנה, כולם מכירים, מי שהולך תמיד איתי, כולם מכירים, וגולני שלי. לא, מכירים המון, תכף ניגע גם בזה. בוא נשאר רגע בסביבות גולני, בחוויה ששנינו היינו מבטרים עליה למעשה, אבל עשינו אותה בכל זאת. אני מנחש. שחווינו ב3-4 חודשים האחרונים, בטרם יום הזיכרון, וצופינו מכירים את זה, אבל תמיד טוב לשמוע את זה, כי כבר ניגענו את זה וגם ראיינו את אופר, אבל בוא ספר את זה מהצד שלך. השיר נתפללה שאתה הלחנת על המילים של אופר מנדלוביץ'. זה סיפור כן, מאוד מעניין. כן. היה קורונה, אתה יודע, ואני יושב מדפדף בשירים שלי. כן. ואני מוצא מחברת עם 50 שירים שבכלל שכחתי. שכחתי שהם קיימים. פתאום אני מוצא דברים, אתה יודע, ואני כותב, ועליית כל שיר יש תאריך כן. עם שעה, כי באותו יום לפעמים כתבתי 3 שירים. אז כתוב ב-10 בבוקר, ב-2 בצהריים, ואולי בערב. מתי אתה ישן? לא ישן. עבדתי באמת... נובע, תשמע, זה לא, אני לא ממציא את זה, זה בא, יש דחף כזה. זה רק יוצא דרכי. הורידים ככה. ואז אני מוצא שיר, והמנגינה, אני אומר לעצמי, אפי, מנגינה כל כך יפה, אין מה לעשות איתה, זה בבוקר. ב-11:30 בלילה. הבנת מה עושים איתה. מטלפן אליי, אני מקבל טלפון, מהאיש היקר הזה. כן. והוא, בוא נגיד רגע מילה על אופר מנדלוביץ' לחבר את צופינו. אב שקול. אב שקול ממבצע צוק איתן. בצוק איתן את עוזי, עוז קוראים לילד. כן. והוא הוסיף לשמו, כן. אופר עוז יחד אופר מנדלוביץ'. עוז מנדלוביץ'. אופר לי עוז מנדלוביץ', הוא קורא לדעבוננו. הוא אומר לי, אפי, תגשים לי את חלום חיי. כן. אמרתי, מה חלום חייך? תן לי מנגינה שאני רוצה לכתוב מילים לשיר על עוז. ככה אמר. במילים האלה. הוא הלביש את המילים על המגינה הקיימת. כן, שלחתי לו, אמרתי לו, הבן אדם כל כך רוצה, אני לא מכיר אותו בתור משורר, אמרתי, אבל אתה יודע מה, הבן אדם מבקש חלום חייו, הוא אב שקול, מי יכול לעמוד בפני אב שקול בכלל? שלחתי לו את השיר,
והוא אחרי שעה וחצי, זה לא הסיפור, זה אמיתי. שעה וחצי לקח לו להלביש את המילים? מקסימום שעתיים בלילה, כאילו אחת בלילה, הוא שולח לי את המילים, והמילים כל כך מתאימות, בול, יושבות, יוצא מן כלל. זה לא פשוט. ומילים מרגשות כל כך. בכיתי על המובן, על המקום, אמרתי לו, תשמע, אופר, כתבת, יוצא מן הכלל, אבל צריך עוד בית אחד. הוא אומר, תן לי, אני כותב לך עוד בית אחד. הוא היה מאושר, אבל הוא ריחם עליי, אני בארבע בבוקר, הוא ראה שאני התעוררתי, הוא לפי, אתה יודע, אפשר לראות, על הוואטסאפ. התעוררתי בארבע, אני ישנתי שעתיים מההתרגשות, ואז הוא שלח לי את המילים, ואמרתי, אופר, יוצא מן הכלל, תיקונים קטנטנים בזה, והשיר לדע, הוא כתב באמת משהו נפלא, והמנגינה שהייתה שכבה מתה, כאילו בלי כלום, ואתה אמר, ואחרי אמרתי, הוא שאל אותי אם אני מסכים שניר ברנד, אמרתי, אם אני מסכים שניר ברנד, אני מבקש שניר ברנד יעשה את העיבוד הזה. הוא בא אליי, ואמרתי לו, אופר, זה לא שיר לכמה נגנים באולפן, עם כל הכבוד. אמרת, אני רק תזמורת. תזמורת, ותזמורת חיפה, ותכף נראה את זה בקליפ. אני רוצה לתת לך הבחנה קטנה. המלחינים הגדולים לא יודעים מה הם עושים. זה פשוט יוצא מהם, בגלל זה הם מלחינים גדולים. אני רוצה לנתח לך, בשנייה, מדוע השיר הזה עושה לכולנו את ההרגשה שהוא עושה. ואני הולך, יש הרבה נקודות בשיר הזה, אבל אני הולך לפזמון. אנחנו כולנו מכירים מרווחים, נכון? מרווח בין צליל לצליל, מכירים, בדיוק, קווינטה, סקונדה, אוקטבה, קוורטה, כל המילים האלה שלא נכנס אליהן כרגע, זה מרחק בין, מרחקים בין צליליים, אוקיי? מנעד. בדיוק. מנעד זה גם מילה יפה, זה כן. מן פה עד פה. מילה מקסימה. אוקיי. המרווח ששמו סקסטה, טאדה. המרווח סקסטה תמיד מעורר בנו איזו תחושה רומנטית או אינטימית. אתה יודע, לא יודע. הנה, אני אגיד לך מה. לב לדבר מה הזה. המוזיקה הכי רומנטית לסרט שאי פעם נכתבה, אפשר להתווכח, אבל נגיע עם שלוש תשובות, שאחת מהן היא בטח Love Story, נכון? כן, נגיד. נכון. Love Story, יש ארבע סקסטות עוקבות. הנה, אחת. וואלה, נכון. וואלה, לא שם. בסקוונצה, טוב, זה סקוונצה. גם סקוונצות, זאת אומרת, אותה מנגינה חוזרת בסולמות שונים, וגם אתה טי, די, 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 וגם פה, אתה לא יודעת את זה, אבל רצית לפתוח, טאדה, הפזמון של נתפללה. בהמשך ככה, תזמור פבלו רוזנברג, שחיברנו אלינו, זה היה, אתה... פה ישבנו, בלימדתי אותו את השיר. ישבנו פה, הצופינו היו מודעים לכל התהליך, ממש לחזרות, הראינו את הכל, ואת ההקלטות, ואת האולפן, ואת הזה. צופי קפה ראשון מקבלים the best, אפי. the best וגישה ישירה לחומרים. בטח מגיע להם, תשמע. ולאנשים הכי מוכשרים. אז אפי נצר, ואופר מנדלוביץ' כתב את המילים, ואנוכי שם, ופבלו רוזנברג הנפלא, והכל לכבודו. אתה יודע מה אתה שיגעת אותי. למה? בפתיח של התזמורת. תשמע. בדיעבד הבנתי שזה מלחמה. זה מלחמה. מתחיל בפום, במלחמה, ואחר כך יש האובדן וההשלמה, וכל זה אחים את הממחטות, כי האיש שכתב את זה, שאחראי לכל מה שקורה לכם פה, זה בעיקר אפי נצר, אורחנו הבוקר. הנה זה בא. הפיץ מטוב לבך, האיר את עולמנו באורך. נתפללה שהשלום יבוא עלינו, נתפללה
שהשלווה תשכון בינינו, נתפללה לפרח בקנה, עם התקווה שאת אותך שוב לא יראה. נתפללה שהשלום יבוא עלינו, נתפללה שהשלווה תשכון בינינו, נתפללה שאף שוב לא יבכה, עם התקווה שמתוכנו ניבנה. הלכת בחיי בני בחורי, אך רוחך נושפת בעורפי, נשבעתי לספר על עוז לבך, לא תשכח ילדי מבטיחך. קורא אני נופל מלאך שלי, זועק מכאן תפילה מדם ליבי, שלח לי סימן רק רמז ממרומך, שלח לי קריצה חיוך כהרגלך. נתפללה שהשלום יבוא עלינו, נתפללה שהשלווה תשכון בינינו, נתפללה לפרח בקנה, עם התקווה שאת אותך שוב לא יראה. נתפללה שהשלום יבוא עלינו, נתפללה שהשלווה תשכון בינינו, נתפללה שאף שוב לא יבכה, עם התקווה שמתוכנו ניבנה. שהשלום יבוא עלינו, נתפללה שהשלווה תשכון בינינו, נתפללה שאף שוב לא יבכה, עם התקווה שמתוכנו ניבנה. אמרתי לכם, אמרתי לכם לכל אורך הדרך, כבר 4-5 חודשים, אבל הפעם נשמוע את זה בנוכחות האיש שהלחין את זה, שאחראי שהכניס לנו את היד לבטן, זה רק לצופי קפה ראשון, גמלאי הסתדרות המורים בהכנה. אפי, שפו. הם צריכים לדעת שאני מכניס יד לבטן שלי. כן. אני שומע, תראה, אני שומע שירים שלי ואני בוכה. אין מה להגיד, אבא, העיבוד מדהים, תודה רבה לך על העיבוד הגדול הזה. אנחנו מתקרבים לסיום, לא לפני שככה, נדבר על איש שהוא יכיר התוכנית כבר מזמן, אבל עכשיו נחלוק את האהבה גם שלך אליו, ואני זוכר קטע, כשהייתי צעיר יותר, והגעתי להופיע באחד ממועדוני הזמר שלך, הגעתי כמלווה של אריק לוי. וואלה. כן, ואני זוכר אותך, כשאנחנו בבלנס, אומר לאריק, אריק, ראי רחל, כן? זאת אומרת שהוא לא ישכח להכניס את השיר הזה, שהוא כמובן עשה בכל הופעה. אבל זה שיר נפלא, אני עושה את אותו גם בהופעות שלי, בשביל לספר קצת על האופוריה הזו שדיברנו עליה, אחרי מלחמת ששת הימים, שלא עזבה אותנו עד עכשיו, זה מילים נהדרות של שמוליק רוזן, נכון? שהוא אבא של אמנואל רוזן, שמוליק רוזן קפד ראשו. החידונאי, החידונאי הדגול, המדהים הזה. דגול, באמת מילים נפלאות, ראי אבק דרכים. יקה אמיתי, אבל מדהים, מדהים, איש טוב. ואני לא יודע, אפשר לשיר את השיר הזה בלי לשיר אותו כמו אריק לוי. אני לא יודע, אני לא מחכה אותו, אבל אי אפשר, לא, באמת, כל הזמן הרי ששכנו אותו שאתה... ראי אבק דרכים, עולה מירושלם, ברכב הברזל שועט אל מול עירך, ועם שלם מביט במטבח כחולם, כנפי פלדה חגות, חגות מעל עירך. ראי רחל, ראי, ראי ריבון עולם, ראי רחל, ראי, הם שבו לגבולם. ראי רחל,
ראי, ראי ריבון עולם, ראי רחל, ראי, נמשיך גם בית שני כי זה נורא יפה. ראי רוחות יר, נוסעות תורי פלדה, גם בנימין עמנו פה וגם יוסף, חבט לחם נצנץ ברעדה, גם החלוץ עמנו וגם המעשה. בואו איתנו, ראי רחל, ראי, ראי ריבון עולם, ראי רחל, ראי, הם שבו לי כולם, ראי רחל, ראי, ראי ריבון עולם, ראי רחל, ראי, הם שבו לי כולם. ניר, הבית הכי יפה. נכון. תעשה לילה מנור, בבקשה. מיני קולך רחל, מיני קולך רחל, מיני קולך בבכי, כולנו פה רח, לא יודע, אני לא יודע, לא יודע, אז הנה, קבל. מיני קולך רחל, מיני קולך מבכי, כולנו פה רחל, עם התרמיל על שכם, שוב לא נלך רחל, ועד שוב לא תלכי, שוב לא נלך רחל, מילי שדמות ביתנו. ראי רחל, ראי, ראי ריבון עולם, ראי רחל, ראי, הם שבו לי גבולם. ראי רחל, ראי, ראי ריבון עולם, ראי רחל, ראי, הם שבו לי גבולם. שיר אדיר. אריק לביא. וגם זה היה לוקח מקום ראשון בסן רמו. יכול להיות. מה זה פרנדי, קווסטה, מנוע, השיר הזה. נפלא. אריק לביא. איזה איש אריק לביא. זה טיפוס. נכון, כמה הוא חסר. זה איש. מאוד, מאוד, מאוד. באמת הוא חסר. אני לא סתם אומר את זה. הוא באמת היה זמר ענק. בשבילי שהוא שר איזה, זה כאילו פרנק סינטרה בא לכאן ולקח צפיר. אפי, אם הייתי נותן לך חצי שעה, עם מי שאתה רוצה, חי או מת, מי זה היה? אחד מהזמרים? מי שאתה רוצה, מי שאתה רוצה, חי או מת, שאתה מכיר או לא מכיר, חצי שעה יש לך עם מי? רק אחד? נגיד. קשה, נורא, נורא קשה לבחור. שניים. האמת, אני הייתי רוצה, הייתי לוקח את יגאל בשן, הייתי מאוד אהבתי אותו. כן. כזה. אריק... גם כן, בחשבון, מועמד, גם הוא בחשבון, כן. גם הוא. ותשמע, גם יורם, אין מה להגיד, גם יורם גאון הייתי לוקח. הוא בכל זאת עשה לי שני שירים שהוא אומר, זה הם שירי, שיר, שירי חייו. נכון. אחד זה בלד על החובש, נכון. אחד זה גולני. שתכף, שתכף נגיע אליו. ואחד זה גולני שלי, תשמע, זה שני אייקונים גדולים מאוד. עכשיו אני הולך לתת לך ככה, חמש מילים. כן. ואני מבקש שתענה לי, הכי מהר שאתה יכול, במילה או שתיים, מה האסוציאציה שבאה לך עם המילה שאני אומר? בבקשה. בסדר? אקורדיון? רוסיה, שירה בציבור. נדע. ציבור? ציבור, שירה בציבור, זה הכל הולך לאותו כיוון. מדינת ישראל? אהבה גדולה. זה גם מה שאני הייתי עונה אגב. חיפה? אהבה גדולה, גם אהבה והרבה זיכרונות, הרבה... נולדתי בעיר הזאת, ואתה רואה, אני עדיין 87 שנים, בשבילי, למען הקריירה היה צריך לעבור לתל אביב. Mm-hmm. לא יכולתי. אני מבין אותך. חיפה היא מקסימה. ואחרונה חביבה, אילנה, רעייתך? יד ימיני, חלק ענק ממני, המגן שלי. היא הייתה מגן ענק, והעזרה הייתה, היא הייתה, זה לא שהיא הולכת לצידי, הייתי, אמרתי שהיא הלכה לפניי, לא הלכה מאחוריי או מצידי, אלא שמרה עליי ככל משמר, באמת, חסרה. בשם, בשמי ובשם אילנה שלי, כן. תיבדל לחיים ארוכים, אנחנו, אני הכרתי את אילנה שלך, שמשתתפים באובדן. כן, בכלל 11 שנים כבר, כן, שאני כן. לבד, כאילו. כן. לסיום, בוא נלך לבלד על החובש. כן. שאף תוכנית, אף שיחה איתך לא יכולה להיות שלמה. וואו. בלעדיו. נכון. אני מציע שנעשה את זה ככה. כן. בוא נראה קטע משיחה שלך.
לידך יושב אביגדור קהלני, ויואב גינאי מדבר איתכם, וקטע קטן מתוך השיחה הזו, יותר בדרך המבט של לוחם, כמו אביגדור קהלני, ואני רוצה אחר כך שנדבר דרך מבטי כחובש קרבי. אתה לא ידעתי. כן, הייתי חלק בלהקה צבאית, ואז ביקשו אותי להמיר מקצוע, ונהייתי חובש קרבי, אז השיר הזה מדבר אליי, לא הייתי תחת אש, אבל הנה בוא נראה שיחה שלך, אביגדור קהלני, יואב גינאי, אפרופו, מה? השיר הוא המנון חיל הרפואה. כן, כן, ברור, ברור, ברור. אפרופו בלד על החובש, ואחר כך נצלול אליו לסיום. בבקשה. הסיפור של הבלד על החובש הוא כזה שפנו, הרשות השידור פנתה ל-12 מלחינים, זה היה בשנת 69. פנו ל-12 מלחינים ואמרו להם, כל אחד תביאו לנו שיר לתחרות של זמר. ואני הלכתי לחבר שהיה זמין לי הכי בחיפה, למרות שכתבתי הרבה עם יורם טרלב ובידו ברק. דניאל מגור היה על ידי בעיר וניגשתי אליו ואמרתי לו, דן, אני צריך איזה שיר לפסטיבל הזה, הוא אמר, אני אקח לך כמה שירים, נבחר לך אחד מהם. אז היה אחד על פרחים, ואחד על נערות, ואחד על מה שאתה רוצה, ואחד בלד על חובש, על איזה דף ישן כזה, הוא כתב את השירים. והשיר הזה תפס אותי. זו הייתה תקופה של מרדפים. השיר הזה תפס אותי כי אני בכלל עבד למילים. כל השירים שאני כותב, אני צריך מילים. המילים מוציאות ממני את הנשמה, את השיר. ולקחתי את השיר הזה, והוא פשוט הטריף אותי, הסיפור הזה, של חובש שהולך להציל את החייל, ובסוף החייל ניצל והחובש. השיר אותי כאן, ביקש אז הפצוע, עזוב שלויות, ענה לו החובש. הצל את עצמך, ביקש אז הפצוע, אני נשאר איתך, ענה לו החובש. אני זוכר ששמעתי את בלד על החובש, בשביל זה היה די שוק. לא ידעתי לאיזה קבוצה אני משתייך. כי כשיצאתי מבית חולים מספר שנים, זה מה שב-67 שכבתי שנה בבית חולים, ופתאום שמעתי את בלד על החובש. ובלד על החובש, גם המנגינה וגם המילים, זעזעו אותי מבפנים. וכל הזמן הלכתי עם המחשבות, כי אני עברתי סיטואציות די דומות במלחמות, ולא ידעתי אם לאהוב את השיר, או להגיד, רגע, רגע, מי זה הדמויות האלה, איך כתבו עליהן, מאיפה זה בא. בסופו של דבר, הזמן עושה את שלו, ובלד על החובש זה אחד מהדברים הכי נפלאים שקיימים בעם הזה, וכשאני שומע אותו, ככה כל הדמויות של הלוחמים שלי שנפלו, הדמויות של החברים שלי, של הפקדים שלי, של אחי שנהרג ביום כיפור, אשתי איבדה שני אחים במלחמות ישראל, ככה, השיר הזה בדיוק מחזיר לי את כל הדמויות, גם סיטואציות בקרב שאני שלחתי אנשים לחלץ פצועים, ובשניות אחרות הצלחנו להציל אותם בגלל התעוזה שלנו. זה פצוע, היום הוא יום מותי, ענה לו החובש. והבלד על החובש כל הזמן נמצא איפשהו במוח האחורי של כל אחד מאיתנו. טוב, אין מי שלא מתרגש עד היום, אפילו כרגע, עד דמעות מהשיר הזה. קח אותי טיפה אל איך השיר הזה נולד. באותן שנים יש להדגיש, מה שצופינו יודעים, כל השירים הכי טובים של הזמר העברי התנקזו כולם לאירוע אחד, והוא פסטיבל הזמר והפזמון ששודר תמיד במוצאי יום העצמאות, נכון. שידור חי, וב-1969, פעם ראשונה שהפסטיבל הזה גם הועבר בשידור חי בטלוויזיה. נכון. עד אז היה רק ברדיו. מי בא עם המילים? דן אלמגור בא עם המילים? לא, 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 לא. איך זה נולד? רשות השידור פנתה ל-12 מלחינים. ואמרה להם, קחו, תביאו שיר. כן. ובאמת היו שם, אני לא, לא נעים להגיד, הייתי בין ה-12 האלה. נעים, תגיד, אבל היו דובי זלצה ונורית תירש, ומוניה מריליו, והולנדר, ומשה וילנסקי, ובאמת גדולי, שלום חנוך, גדולי. פראג, פראג זה אותו. פראג, לקח מקום שביעי לדעתי בו, נכון? תשמע, זה סיפור, פראג, פה היה פה. מה?
כי הם היו בטוחים שהם, הקבוצה ששרה את פראג, הם באו מנצחים. אריק איינשטיין. כן, אריק איינשטיין ושיר. שיר שחלמתי על פראג. כן. ולא, אבל גם זה היה אקטואלי, פראג. נכון. בדיוק אז הרוסים, נכנסו עם הטנקים לפראג. דובצ'ק וככה. כן, ודובצ'ק ושרפו ונשרפו. בקיצור, שיר בינלאומי. שיר נהדר. באתי לדן אלמגור, אמרו, אפי, אתה בין ה-12, קודם כל, זה כבוד עצום, באמת. בטח. זה לא סתם כמילים, זה להיות בין נוריתיר, בכל הגדולים. ואמרו לי, כל אחד יביא שיר. עכשיו, אני הלכתי לדן אלמגור, היה אז חיפאי, והיינו חברים, אמרתי, דן, אני רוצה שיר לפסטיבל הזמר. הוא היה מדפיס את השירים, מכונת כתיבה כזאת, עם נייר שקוף כזה, נתן לי שלושה שירים, בואי נה... יופשי יפהפיים, פרחים ונערות, אהבות וכאלה, ואני רואה במגירה איזה משהו דף כזה צהוב, כאילו לא חדש כל כך. אמרתי, תראה לי, אומר, עזוב, זה שיר ישן, תראה. אני מסתכל, כתוב בלדה לחובש. קודם כל, המילה בלדה כבר כבשה אותי, לא כתבתי בלדה עד אז, ואני יודע מה זה בלדה, ואני קורא את המילים ואני מתחיל לבכות. תראה, זה הייתה תקופה, 69, תקופת המרדפים, בבקעה. מלחמת ההתשה. מלחמת ההתשה, הכל היה בוער, והשיר הזה מתאר דברים, השיר נכתב לפני הרבה שנים, זה לא נכתב לזה, לאז. ואני אמרתי, אני רוצה את השיר הזה, אומר, איפה, זה שיר עצוב. פסטיבל הזמר, רצו שירים מסמכים, אמרתי, דן, אני מגיש שיר, אני רוצה את השיר הזה, נתן לי את השיר. ישבתי ולחנתי אותו, ואני יושב, כותב את השיר, קורא, ואני בוכה, ואשתי אומרת לי, אני הזכרת קודם את אילנה, אומרת לי, איפה, מה אתה שר? אמרתי, זה בלד על החוב לפסטיבל הזמר. היא אמרה, זה מדהים. וואו. זה מדהים. יש לי צמרמורת. פתאום, עכשיו יש לי צמרמורת, אני מספר לך את זה. עכשיו, היה דבר, עשו חזרה כללית לפני הפסטיבל, הזמינו אותי בתזמורת כל ישראל, הענקית הזאת, את כל המלחינים, יושבים בשורה ומנגנים שיר אחרי שיר. עכשיו, השיר שלהם מספר 7. והיו שם שירים, נורו איתיר שעת, חצוצרות, אני אמרתי, יפי. הלך עליי. אתה הולך הביתה, מה אתה באת בכלל, מה באת בכלל? וכל מיני שירים כל כך יפים, בפראג היה. ואוה. כן, ומילנסקי, תמין, מילנסקי כתב שירים, ואני שומע אוה, כל שיר פגז, ואז גם נגנו את בלד על חובש, תקשיב, התזמורת קמה, מחא כפיים? או את עול הכלים ככה, כמו שנגנים עושים למחוא כפיים. מוחאים כפיים. ברצינות? העיבוד. בחזרה? שמעון כהן, העיבוד. שמעון כהן עם העיבוד הנפלא. כן. ישבתי איתו, אמרתי, תשמע, זה תסריט, כמו תסריט לסרט. כן, בדיוק. בוא תעשה, בסוף יש הכאלה, הליקופטרי, כאילו הגיע ומציל אותו, וזה כאילו, בזה. בסרט, ברור. ותשמעת את דרך אגב, השמעתי את זה למוזיקאי איטלקי, חבר באיטליה, בלי המילים. הוא אומר, זה מוזיקה לסרט. זה מוזיקה. אין יום אוריקונה. כן, ממש, אני אומר, ושימון כהן הגדול עשה לזה עיבוד מדהים. ותזמר נפלא. ואני כבר הרגשתי עכשיו, אני הייתי עושה, בזמן שספרו את הקולות, כן. תראה, אנשים קיבלו כרטיסים לפסטיבל, 3,000 איש, ולכרטיס היה מצורף קופון עם 12 קיים. להצביע. כן, בצופים, הילדים עזבו בהפסקה, בהפסקה הזאת של חצי שעה, אני עשיתי שירה בציבור. באמת? בכל הפסטיבלים. וואו. כן, שידור חי. ואפילו נחמה הנדלה הייתה איתי פעם ביחד. ואני, עכשיו אני באמצע השירה בציבור, ומאחורי הקלעים עושים לי אפי. מה, מסמנים לך שמצבך טוב? לא, אני חושבת שאני כל כך אני נהדר. בשירה בציבור. כל כך, כן, שר איתי כל כך יפה, ועושים לי ככה, ואני מבסוט, וזה בכלל לא בראש שלי. לא דמיינת שאתה הולך לזכות. לא, אמר, אני יורד, אמרו לי, אפי, אתה מקום ראשון. באמת? אמרתי, אני הלכתי למות. אני נשבע לך, ניר. ועכשיו קוראים לכל המלחינים לומדים בשורה, וצחי שימוני, שיר מספר זה, מזה, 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 ושיר מספר 7, מקום ראשון, אני אומר לדעה, עכשיו שתי השורות הראשונות במילני האומה, פצועים, כולם חיילים משיבה, מבית חולים. אמרתי, דן, פרס היה פרס כספי גדול. אמר, דן, אני רוצה לתרום את הכסף הזה לבית חולים שיבה. אומר, בסדר גמור, גם אני, אבל אתה תגיד את זה. אמרתי, לך תלך אתה, לא, אתה תלך. הלכתי, אמרתי את זה, הקהל באולם, וואלה, אתה יודע, מחאו כפיים. אני בא בחזרה ותרמנו את הכסף הזה, כי הרגשתי שאני לא יכול לקבל כסף. יושבים פה אנשים עם פצועים וכאלה. השיר הזה, הייתה אחרי זה כתבו מישהו, היו כאלה שהתלוננו, למה השיר הזה, כאילו, מישהו האלה... על הגב של הפצועים. על הכן, זה לא היה נכון.
כי זה ממש לא היה, מי חשב בכלל על הדבר כזה, על גב של... זה היה מצב בארץ, ואני אהיה עירך קרובים אליך יותר מאשר פראג, אני מצטער, פראג היה באמת משהו גדול, אבל והיה, הם לא אהבו את זה, החבר'ה שם של פראג, לא התנהגו, עזוב, מה שהיה היה, השיר הפך ל... באתי למחרת בתל אביב, הייתי... נשארתי לישון בירושלים אצל חברים, וחזרתי הביתה, בדרך חצרתי בתל אביב, ונכנסתי לחנות, לקנות חולצה. הוא לא רוצה לקחת ממני כסף. ברצינות? אמרתי, מה זה אומר? אני ראיתי אותך אתמול בפסטיבל הזמר, אני לא לוקח ממך כסף. אמרתי, אין דבר כזה. אני הלכתי מהחנות, הלכתי חנות אחרת, שתי חנויות, לא רצו כסף. אמרתי, בוא נראה, כנראה שמשהו באמת, וזה היה, תשמע, עוד מילה אחת, רק אחרי שבוע, השיר הזה היה במקום הראשון במצעד הפזמונים. ברור. תקשיב. והמלחין, הטמבל, לא, אל תגיד עליו, שומע את השיר, אומר, זה לא מתאים למצעד פזמונים, זה שיר למצעד פזמונים, יעלה, ירד. טלפנתי, אמרתי, רבותיי, המלחין מדבר, בבקשה, תורידו את השיר הזה. אמרו, איפי, זה שיר, לא, זה לא מתאים למצעד הפזמונים. אמרו, אנחנו מורידים את השיר, מעבירים אותו לבית הלורדים, לפי בקשת המלחין. היה יכול להיות עוד כמה חודשים במצעד, והרגשתי שאני לא יכול שזה יהיה במצעד. בואי גם נסגור מעגל. באותו פסטיבל זמר, 1969, יורם גאון זכה בשני המקומות הראשונים כזמר. אחד עם בלד על החובש, והשני עם עץ האלון, נכון? והיה לו שיר שלישי של וילנסקי, עוד אחד, שהוא אמר, אפי, אני לא יכול, אני לא יודע מה לעשות, אני רוצה לשיר רק את זה, אבל אני לא יכול להגיד לא. כן, לוילנסקי. הוא אומר, אנשים יצביעו, הם לא אכפת, העיקר זה יורם גאון, יחלק לשלוש, אין כלום. לא, בלד על החובש זכה מתוך 3,000 איש ב-2,300 מקומות, והיתר התחלקו, השניים התחלקו בפחות. טוב, עכשיו ניגש אליו בחרדת קודש גדולה, אפילו יותר סולם. מה, שאני אשאיר אותו? אנחנו טיפה לי עם הציבור שמצפה עכשיו לשמוע אותו. טוב, בסדר, אני... למינור, מה? אני בוכה, אני לא... בסדר, נבכה. אנחנו לא נהיה יחידים שבוכים. אני אצל, יש לך מילים כתובות? הנה המילים. שאני לא... הנה המילים. שאני... זה מילים מאוד יותר מדי חשובות. כן. סולם. למינור. למ. טום, טטטטם, טטטטם. טגודודו, טגודודו. הם התקדמו לאט, הכל היה רגוע, מנגד הנהר וגומם הרשרש. פתאום רעם ברק, אחד צעק פצוע, אני כבר בא, ענה לו החובש. מי שעץ מרמורת בבית לא... עלינו על מוקש, צעק אז הפצוע, אני כאן לצדך, ענה לו החובש. איפי, אנחנו נעצור פה. ברד של אש ניתח. נעצור פה? ברד כבד קטוע, מעבר לנהר, לגומה הרוחש. השאיר אותי כאן, ביקש אז הפצוע, עזוב שטויות, ענה לו החובש. תציל את עצמך, ביקש אז הפצוע, אני נשאר איתך, ענה לו החובש. איך לבית האחרון? פתאום ענן אבק, פתאום עלתה הרוח, וצל על הקרקע, והוא קרה ורועש. ניצלנו, הם באים, איבב אז הפצוע, אך לא שמע מילה מן החובש. אחי, אחי שלי, איבב אז הפצוע, מעבר לנהר הגומם מרשרש. אחי, אחי שלי, אחי, אחי שלי, אחי. תאמין לי, זה הורג אותי השיר הזה, כל פעם מחדש. אתה ורבותיי, כל מילה מיותרת, אפי נצר. הענק, תודה ענקית שבאת אלינו. אל תגזים. ולכן, גבירותיי ורבותיי, תודה שצפיתם בנו. שמרו על עצמכם.
יש טישו בבית, אני מקווה, במיוחד לרגע הזה. ו... תשמרו על עצמכם, כמו שאמרנו, על מנת שנוכל להתראות גם ביום ראשון הבא, 10:30, בול. מה? שיבואו לשיר איתי בצוותא. ברור. מורים זה הקהל הכי נפלא. נכון, מורים, יש... כן. צוותא, ובחיפה גם יש סדרה? בוודאי, סדרה ארוכה, ענקית. אוקיי, נהדר. אפי נצר מחכה לכם, ואתם ראיתם בדיוק מה זה אומר. תודה רבה לכם, ולהתראות. הם התקדמו לאט, הכל היה רגוע. מנגד הנהר וגומם רשרש, פתאום רעם ברק, אחד צעק פצוע, אני כבר בא, ענה לו החובש. עלינו על מוקש, צעק אז הפצוע, אני כאן לצדך, ענה לו החובש. ברד של אש ניתח, ברד כבד קטוע, מעבר לנהר, לגומי הרופש. ביקש אז הפצוע, עזוב שטויות, ענה לו החובש. תציל את עצמך, ביקש אז הפצוע, אני נשאר איתך, ענה לו החובש. והם נותרו שניהם והשדה פתוח, והם נותרו שניהם, והם גלויים לאש. אנחנו עדים, מלמל אז הפצוע, אחוז ביטוב, ענה לו החובש. נפצעת גם אתה, פצוע, עזור, זה לא נורא, ענה לו החופש. האש כבדה, כבדה, קשה, קשה לנוע, רק לא להתייאש, רק לא להתייאש. אזכור אותך תמיד, נשבע אז הפצוע, לא ליפול מלמל אז החובש. שלך עד יום מותך, נשבע אז הפצוע, היום הוא יום מותי, ענה לו החובש. פתאום ענן ארחק, פתאום עלתה הרוח, אצל על הקרח arka de buhare roe ikai uembain ibeva sapatsua ach lo shama mila min hahoves achi achi sheli ibeva sapatsua מעבר לנהר הגומם מרשרש. אחי אחי שלי, אחי אחי שלי,